עם סנשיין, ועכשיו אני רוצה להגיד ערב טוב לגלי חי. ערב מצוין, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך את? אני בסדר גמור. איזה כיף עם האנרגיות האלה, איזה אנרגיות טובות הבאת לי לשידור עכשיו. אה, בכיף, למה לא? כל יום. טוב, סינגל שני לקראת אלבום הבכורה, נכון? כן, אכן. הוא קצת שונה מהסינגל הקודם שיצא. הרגשתי שהראשון פשוט היה יותר אפר כזה עם... כן, יותר שמח, יותר כיף, יותר יער, אהבה. מה קרה לנו? יותר בועט. תראי, בגדול, גלי חי, אז יש בה כל מיני חלקים בפאזל, אז זה אחד החלקים. אוקיי. יש לי גם שירים תיאטרליים, ולא מזמן הוצאתי שיר איתם עם נתן זהבי שהוא ממש קברט. נכון, נכון, שאני רוצה לדבר איתך עליו, אז אם כבר נגעת בזה, אז ספרי לי קצת על זה, איך הגעת, זאת אומרת, לעניין הזה, נתן זהבי כתב את המילים, את הלחנת. הוא כתב, כן, יצא לי להכיר אותו דרך מכר שלנו, והוא באמת, אני מאוד מתחברת אליו, הוא גם משמיע כמה שירים שלי בתוכנית שלו כל הזמן, וזהו, מסתבר שהוא כותב טקסטים מאוד יפים, ונדלקתי על אחד הטקסטים שזה סוף העולם, שזה קברט, שזה מאוד מזכיר לי את ברכט. כן. וזהו, אני מאוד אוהבת את הסגנון. אז ממש יצא לי לחן שלדעתי הוא מאוד מתאים לשיר, הוא מאוד אנחנו. הוא מאוד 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 איתים לשיר בעיניי. יש. כן. בואי נדבר קצת על באתי לרגע, על הסינגל באתי החדש. לרגע, באתי לרגע, כן, כן. אני מקווה שאת לא באה רק לרגע והולכת, את יודעת. לא, אני פה כבר הרבה זמן, רק צריך להסתכל עליי יותר. אז בשביל זה אנחנו פה, את יודעת, אנחנו מפנים את הזרקור אלייך, זה תפקידנו. תודה רבה, אני מאוד מעריכה את זה, שתדעי לך, אני מאוד מאוד מעריכה את זה. ואתם מקסימים בעיניי. בכיף גדול, אז בואי תספרי קצת על, על הסינגל עצמו, יש בו קצת ניגודים, הייתי אומרת. טיפה. כן. אז את השיר הזה בעצם כתבתי גם לי וגם לעוד מישהי בעצם. זה בעצם טקסט שכתבתי לעצמי. זה בעצם, זה בעצם שני גלי שקיימות. זה גלי היותר דאונרית, זאת שזקוקה לה שירימו אותה, וגלי היותר מוארת, היותר אופטימית, היותר שמחה, גלי שרה לגלי בעצם, שזה באמת ה... הדאונרית, שאני כל הזמן מנסה להרים אותי לפעמים. אוקיי. להתרד אותי מהרצפה. אז בעצם כל השיר, באתי לרגע, באתי לראות מה איתך. זה עוד פעם הנפילה הזאת. ואז שאני באה בעצם להרים את עצמי, כי אף אחד לא הרים אותי אחרת. אז אני פתאום מתעוררת, אני באה לרגע לראות את עצמי ו... זה מדהים שאת יכולה להסתכל על עצמך משתי נקודות מבט, זאת אומרת, זה מאוד מאוד קשה לנו להסתכל על עצמנו כשני בני אדם שונים, האחד שיש לו מצב רוח טוב והשני שיש לו מצב רוח פחות טוב, ושאחד מנסה להרים את השני, זה כמו יין ויינג, כזה מנסים להשלים אחד את השני נראה לי. אז זהו, אז בשיר, אז כשאני כתבתי את השיר הזה, אני הייתי בדאון מאוד גדול, ופתאום הגיע... הוואצ'ר הזה, כמו שאומרים, גדול, מצאתי את המילה, ופשוט הביט על זה מלמעלה, ואז השיר נכתב, בעצם, אל תקחי רחוק מדי, את יודעת טוב לברוח ולעזוב כשרה. את עושה את זה כל הזמן. אז זה הסוג של לנער את עצמי בעצם מעצמי, ולשים את הזרקור על הבעיה. בעצם, אז כל השיר הזה נכתב, באתי לרגע, באתי לראות מה איתך, וגם אם היה קליפ, אז... זה גם היה אותו שחקן שמשחק את אותה דמות. אני. מדהים. ממש יפה, זה זווית נורא מיוחדת בעיניי. גלי, לפני שאנחנו נצא לשמוע את הסינגל הופעות קרובות? אמורה להיות הופעה ב-26 בלבונטין, ב-26 לינואר, אבל אני לא בטוחה שהיא תקרה, יכול להיות שזה יעבור לתאריך אחר. וואי, אני אשמח להתקן אותך לגבי תאריך ואולי תזכירו את זה. בכיף. בכל מקרה, מי שרוצה להתעדכן אחרי גלי וההופעות שלה והסינגלים שלה מוזמן להתעדכן בטח דרך הפייסבוק. גלי חי דף רשמי בפייסבוק, כן, גלי חי דף רשמי בפייסבוק, הכל מעודכן שם, תמונות, הופעות, שירים. מעולה. אז אנחנו נעבור לשמוע את הסינגל. גלי, המון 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 תודה ובהצלחה. תודה, ואת מקסימה. תודה רבה, גם את. אני אדבר איתך, אני אזכור את זה לאן. גם אני. אז שיהיה לך אחלה סוף שבוע ואנחנו נשתמע בהמשך. תודה.
תודה רבה. ביי בינתיים. ביי. גלי חיים, באתי לרגע, ועכשיו